You are listening to the only radio station with no borders, Radio All for Peace. Radio All for Peace. עמותת רבנים למען זכויות אדם שלחה לראש הממשלה נתניהו ולנשיא המדינה ריבלין סקירה לגבי זכויות פלסטינים בגדה המערבית. זכויות שישראל חייבת לכבד ובידה את היכולת ליישם גם מבלי לשנות הסדרים ביטחוניים ובלי קשר להתקדמות או התקדמות או לתפיסה המדינית. בוקר טוב יריב מואר. בוקר טוב. ואתה דובר שומרי משפט, רבנים למען זכויות אדם, ואתה גם זה שבעצם ערך את הסקירה הזו. אתם פעילים שם כל הזמן, אתם רואים את ההפרות בעיניים, ממש ביום יום. נכון, נכון מאוד. אז בוא ספר לנו מה בעצם, איך אפשר להפריד בין המדיני לבין הזכויות? קודם כל, אפשר במידה מסוימת מאוד להפריד. בהחלט אין אפשרות לקיים כיבוש או משטר צבאי נאור או חיובי. משטר צבאי זה שליטה על אנשים שלא קובעים את גורלות חייהם בצורה דמוקרטית. מוסדות צבאיים מנהלים של עם אחר, מנהלים עבורם את החיים. כן. זה לא מצב תקין. אבל גם בתוך הדבר הזה, גם אם אין אפשרות כרגע מסיבות כאלה או אחרות להגיע להסבר כולל, עדיין אפשרות לעשות שיפורים מאוד משמעותיים, ורצוי לעשות שיפורים מאוד משמעותיים, שגם ישפרו את חייהם של הפלסטינים, וגם יכולים לפחות לקדם דינמיקה של פיוס, להבדיל ממצב בו אתה גוזל אדמות ועושה עוד שורה של עוולות כלפי אוכלוסייה, אתה לא מעודד פיוס. אתה אומר שכשאנחנו אומרים שזה בלי קשר למישור המדיני, אז זה בעצם שיפור מה? זה לא שיפור מלא וזה לא מתן זכויות מלאות. בעצם העובדה שיש כיבוש. אז באיזה דברים אפשר למשל להשתפר? מה היו הדברים שבהם אתם רואים מתוך הפעילות היומיומית שלכם שם בשטח, פגיעה שהיא לא הכרחית, אפילו לא מהכיבוש, אלא שהיא ניתנת לתיקון ושיפור? הדוגמה הקלאסית, ואנחנו עותרים עכשיו בעניין, הוא נושא התכנון בתוך הכפרים הפלסטינים שנמצאים בשטח C, שטח בשליטה ישראלית מלאה. כיום בכל מקום בעולם וגם בישראל, נהוג שיישוב כפרי קטן, יש לו ועדת תכנון מקומית, והוא במסגרת הכפר או היישוב מתכנן עבור עצמו, כן. בסטנדרטים מסוימים מקובלים של תכנון. לפלסטינים אין את הדבר הזה, יש ועדות תכנון צבאיות שהם לא מיוצגים בהן. אגב, למתנחלים כן יש ועדות תכנון מקומיות, אזרחיות, עם ייצוג. בכלל, אבל המתנחלים צריך לומר באופן עקרוני, כמעט לא, הם לא בעצם חשים את הכיבוש, במובן הזה, בחיי היום שלהם, במובן הזה שהחוקים, הכללים, הנהלים שעל פיהם הם מתנהלים ביום יום, הם לכאורה החוק הישראלי, במקומות... נכון. במקרים מאוד מסוימים הם פוגשים פתאום את החוק הצבאי, ואז הם בוכים מרה, אגב בצדק לטעמי, רק ש... בצדק לטעמך, כי פשוט החוק הצבאי הוא מאוד לא נעים, הוא לא ידידותי למשתמש. אני לא רוצה שהוא יחול על אף אדם. כן. בצורה שיטתית. כן. אבל כרגע המצב הוא של משטר צבאי ש... לרוב פוגשים אותו רק הפלסטינים. אוקיי. אז בעצם מה שאתה אומר זה שבשטחי C, אחד הדברים שנתקלתם בהם זה של התושבים בשטחים האלה שהם יישובים פלסטינים, שאין עוררין שהם יישובים פלסטינים, אבל תחת שלטון צבאי מלא, אין בעצם שום אפשרות לקדם שום תכנון או פיתוח של הכפרים שלהם. מה שאומר שאחד איש לשואל אותם לדעתם ורצונם או לצרכים שלהם, אבל שתיים זה בעיקר אומר שבאופן עקרוני כל מה שהם בונים, הוא כמעט כל מה שהם בונים, הוא בלתי חוקי ולכן גם אפשר להרוס אותו בקלות. יותר מזה, האפליה היא לא רק במבנה, היא גם בפועל, שמגישים תוכניות עבור הפלסטינים, גורמים פרטיים, או גורמים של ארגונים, גורמים מטעם הפלסטינים, מה שהמינהל אמור לעשות ולא עושה, המינהל האזרחי של צה"ל, שאמון על התכנון. התוכניות האלה נדחות לא על פי סטנדרטים תכנוניים מקצועיים. ברור שלא, כי אין שם, הכל זה עניין של כיבוש, של שלטון צבאי. כן, כן, כן. עכשיו, פרופסור וסם חמייסי, שהוא מתכנן בעל שם פלסטיני אזרח ישראל, הפרופסור באוניברסיטת חיפה, בטכניון נדמה לי, הגיש לאחרונה תצעיר לעתירה שלנו לבגץ, שמתאר עד כמה, הוא עובד שנים עם המנהל, והוא מתאר עד כמה העבודה נעשית על בסיס לא ענייני. לדוגמה,
תוכנית של פרופסור אסם חמאס לכפר הפלסטיני סוסיה, סמוך להתנחלות סוסיה, נדחתה בטענה שהכפר קטן מדי מכדי להיות ישות עצמאית, בעוד שיש מאחזים רבים קטנים ממנו שיוכשרו ומוכשרים כל העת, והם פתאום כן יכולים להיות ישות עצמאית. באמת יש פה סטנדרטים או נימוקים שנתפרים במיוחד כדי להפלות את הפלסטינים. כן. לא נימוקים אוניברסליים כלליים. אבל בואו נודה על האמת שהסיבה כאן היא בין היתר כי יש כיבוש. זאת אומרת, חלק מהרעיון הוא להצר את צעדיהם של האנשים, ולחנוק אותם עד למצב שבו הם ירצו ללכת ולברוח. אז זו לא סיבה לגיטימית. זו לא אג'נדה לגיטימית. ישראל גם מתכחשת לה. אוקיי. אוקיי, אז אנחנו... היא גם אסורה על פי החוק הבינלאומי, שלכאורה אנחנו כפופים לו, אבל... אז אם אנחנו נצמדים לאדנים העיקריים, להצדקות העיקריות למצב הנוכחי, יש איזו הצדקה ביטחונית, כן, לטענת הימין מסוכן כרגע לסגת מהשטח, מכל מיני סיבות. כן. אני לא נכנס אפילו, זה נכון, לא נכון, אני אומר, זה הצדקה. אוקיי, טוב, מה שאתה אומר... זה הצדקה שעוד לא פתרנו את כל ה... את כל המחלוקות המדיניות. האמירה בעצם... לא רלוונטיות. האמירה, אם אני מבינה אותה ואפשר לסכם אותה, היא ככה. לא משנה מה עמדתכם בעניין כן כיבוש או לא כיבוש, כן חלוקת הארץ או לא חלוקת הארץ, כל עוד אנחנו כובשים שם, אנחנו מחויבים לעשות ככל הניתן, שבמצב הזה שלא מאפשר שמירה על זכויות האנשים, לפגוע כמה שפחות, בוודאי אין צורך לפגוע בנושאים שבהם אין שום קשר לעניין מדיני או ביטחוני, כמו למשל זכויות התכנון. בדיוק. Okay. הכל תחת הכותרת, לפחות תעשו את זה. לפחות את זה. עכשיו תגיד, המכתב הזה נשלח בתחילת השבוע, אני מבינה, גם לראש הממשלה נכון. וגם לנשיא. נכון. אתה מצפה לקבל איזושהי תגובה מראש הממשלה? אני... זה ציפייה מתודית. אם אתה לא מצפה מראש, אז... אז אני משתדל לצפות, כן. לא, לא, אבל אני אומרת, בהקשר להתבטאויות של ראש הממשלה בתקופה האחרונה, נדמה שיש נכונות שם במשרד ראש הממשלה לכל הפחות לשמוע את הדברים, לנסות לעשות את התיקונים הקטנים האלה, בהינתן למשל התעררות היחסים אל מול ארצות הברית, ועוד כל מיני, נראה שהמציאות תאפשר תגובה שלו? אני חושב שיש אינטרס לראש הממשלה, דווקא לאור האג'נדה שלו, כן, לקדם לפחות את זה, מה הוא יעשה בפועל, אני לא יודע. אני טוב, לא יכול לדעת. בכל מקרה, אני מאוד ממליצה להיכנס לדף של דף הפייסבוק של שומרי משפט, או חפשו אותם לאתר שלהם, אפשר גם דרך הדף פייסבוק להגיע לאתר. תוכלו למצוא שם רבנים למען זכויות האדם. כנסו, תתעדכנו, תקראו, ולא משנה אם אתם חושבים שצריך להישאר שם בשטח, או לא צריך להישאר שם בשטח, כל עוד אנחנו שם, יש לנו אחריות, וזו בדיוק הקריאה. אם יש לנו אחריות, צריך גם לעמוד בה. תודה רבה, יריב מואר. תודה לך. ביי ביי. Radio All for Peace.